הוא פשוט מנהל את הכל בטלפון, נורא קשה לו. ואיך אתם נוסעים עם האוטובוס עד לחסימה כאילו? שופי, שבאב, לא שופי. גם מבחינתך זה הרגל חשוב מאותו יום. עוצרים עכשיו. לא, רגע. יש חיילים פה. שטח צבאי סגור לעמוד. אסור לכם לעמוד. לא להילחץ. הייתי בצבא כמוך. אין בעיה. לעמוד שם! אתם לא עוברים את הקו הזה. אני אומר לך טוב, תקשיב טוב. כל מי שעובר, אנחנו עוצרים אותו. זה המפה, אין קיה, אין קיה. לא עובר את הקו הזה, לכו אחורה. רגע, לא. רגע. אף אחד מכם לא עומד פה, לא עובר פה. אני אומר לך טוב מאוד, הפגנות מאושרות בשטחים הכבושים, ואתה יודע את זה. אנחנו שטח צבאי סגור, אתה לא יכול לראות. אבל יש שם אנשים אזרחים. אני רואה שיש אזרחים באוהל. מאושרים על ידי המח"ט. מה זה אומר מאושרים? אם יש צו שטח... אנחנו תכף עוצרים אתכם. אני אומר לך עוד שנייה. אל תדבר אליי ככה. אתה לא חייל שלי, אבל אני מדבר אליך כפי שהחוק מחייב אותי. קח את עצמך, תלך מפה. לא. קדימה. החוק חייב לך רגע להקשיב. קח את עצמך, לא. קח את עצמך, לך מפה, לפני שאנחנו עוצרים אותך. אנחנו באנו לעשות... אני אומר לך, אתם לא עוברים את הקו הזה, נקודה. אנחנו באנו לעשות פה... תקשיב לי רגע. אנחנו באנו לעשות פה הפגנה שקטה. הפגנה לא אלימה. הפגנה לא אלימה. תעמוד פה בבקשה, אתה לא עובר את הקו הזה, ואני אומר לך, תנסו אותנו. קדימה. אין צורך לתקוף אותנו. תנסו אותנו. רגע, תן לה... תקשיב לי רגע. שטח צבאי סגור. אמרתי לך, אל תעבור. חבל, אל תגרום לנו לעצור אותך. תעלה לפה. תעלה לשם בבקשה. אנחנו רוצים למחות על הקמה של המאחז הזה. תמחה אותו, לא. איך שאתה רוצה, כמה שאתה רוצה. אותו... המאחז ריק, במאחז יש אנשים בוודאי שיש אנשים. על מי הוא תקף? הצו שטח צבאי סגור תקף על מישהו בוחר. המכה לא מסומנת. אם את רוצה באמת להקשיב, אז אני אגיד לך. יש פה סעיף שמאשר למפקד הגזרה החטיבתית לאשר לאנשים מסוימים. אז רגע, אתם מאשרים? אני פה בהפגנה לגיטימית, לא אלימה. שרון, תקשיב לי רגע. אם המח"ט מאשר לפולשים לקרקע להיות פה ולאנשים שהם בעלי המקום לא להיות פה, אז יש בעיה בצו הזה. גם אני אראה לך את שטר הבעלות על הקרקע. אני מתווכח איתך על הדבר הזה. שמדינת ישראל, שהיא הריבון פה. זה מה שאתה רוצה. במדינת ישראל. אני לא מנסה להסביר לך. יש לי צו, זה מה שיקרה, נקודה. לא משנה כמה אתה צריך. אנחנו נקים פה גם כן. אבנר, אנחנו מענה פה בארץ, מענה פה סגור בשבילך, לא בשבילי. זה האדמה שלי. אתה מאיפה? אתה מאיפה? יא וליד. אתה מאיפה? אני מאיפה? אתה מאיפה? لبد السلام
يلا يا شباب نلعب فصيلة بالعين نلعب فصيلة بالعين نلعب فصيلة بالعين شاعب واحد ما بالليل شاعب واحد ما وليسقط الاحتلال نلعب فصيلة بالعين نلعب فصيلة بالعين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر يلا نور نور כבר תעבור את הקו הזה תקרא לך איזה שוטר תעלה לא מדף, קדם בבקשה לשם שאתה מה נעשה כאילו גבר, תקשיב. יאללה, בסדר, בוא בבקשה. יאללה, הטיילת נגמרה, להביא אותו וללכת. חבר'ה, כולם סביב האוהל! כולם סביב האוהל! כוליית נעמה מכם מהם! הדבר הזה, זה שאני עומד ככה. קדם בבקשה לשם. חבר'ה, קדימה. יאללה, קדימה, עוד אחורה. קו אחורה, עוד אחורה. ליישר פה קו. אף אחד לא עובר את הקו הזה. מה אתם עושים? תגידו לי, אתם נורמליים? חבר'ה, ליישר פה קו. זה לא נעים לי!